איתנו שרון וייסלנד, פסיכולוגית מטפלת זוגית אישית. היי שרון. ומשפחתית. מוסמכת ומרצה בתחום הטיפול. ואנחנו באמת הולכים לדבר על המחקר הזה, שבדק מה הופך זוגיות למשגשגת. מיד נבדוק אנחנו בשידור חי את הזוגיות שלנו, האם היא משגשגת. אבל קודם, מה המחקר אומר? מה הוא בדק? אז המחקר, הדבר החדש בו, זה שהוא אמר שהמחויבות זה הבסיס. רגע. בואו איתכם, מה הוא בדק? לקחו 11,000 זוגות, ומה עשו איתם? זוגות, שזה די הרבה. מה משאיר אותם ביחד? מה עושה את זה שיהיה להם טוב ביחד? מה הבסיס לכל הדבר הזה? ואז אמרו שזה לא אישיות, זה לא איזה בן זוג אתה בוחר, אלא זה המחויבות הזאת. המחויבות? המחויבות. מה זה מחויבות? רגע, זה לא אישיות? ליאון אמר מקודם שגם משיכה. כתוב שזה לא סקס? זה כן, אבל בפירמידה זה שלבים הבאים. כסף? זאת אומרת, זה כן הערכה. איפה כסף? זה כן מיניות. איפה כסף? לא במחקר הזה. אבל המחקר עלה כסף, זה הדבר היחיד. למה המחויבות? שהמחויבות הוא לקשר. מה זה אומר? כדי שזוגיות תשגשג, קודם כל מחויבות לקשר. נכון. אני לא מבין מה זה אומר באמת, כמו שהיא אמרה. אוקיי, למה אני מחויב כאן? האם אני מחויב לאושר שלי? צריך רק לי להיות טוב, מה שנכון לי, או שאני מחויב לשני, או למרחב הזה בינינו, לקשר בינינו. וברגע שאני מחויב לקשר, זה הבסיס לכל מערכת היחסים. כלומר, את אומרת, אם אנחנו נמצאים ביחד במרחב ביתי, האם כשאני נמצא במרחב הזה, אני כל הזמן חושב איך אני ארגיש טוב, איך יראו אותי, גם על חשבון המרחב המשותף, או שאני אומר, איך אני מוצא את עצמי שיהיה לי גם טוב וגם יהיה טוב למרחב. והדבר היפה, ג'ון גוטמן כבר דיבר על זה לפני הרבה מאוד שנים. מחקרים על זוגיות ואיך היא פועלת ומחקר אמפירי כבר קיים. הוא דיבר על הערכה, שאני מעריך את השני, זה דבר מאוד מאוד בסיסי שחייב, ובעצם על חברות טובה. נכון, הוא דיבר גם על זה שזוגות שיש ביניהם הרבה בוז וזלזול. שזה מיד, כאילו זה הכי סמן להתפרקות הקשר, נכון? אבל אני אומר, זה כאילו, זה מחקר שאומר לא לאגואיזם בעצם. יותר. זה לא לאגואיזם, הכל אפשרי, כל עוד זה מתאים במרחב. כי לפעמים המחויבות היא הרי לקשר, המחויבות היא להתפתחות של כל אחד. אבל תסבירי לי, נגיד, מה זה נגד המחויבות? מה זה ללכת נגד המחויבות? איזה טעות אנשים? שאני חושב רק עליי, וזה לא קשור למרחב עכשיו. אבל נגיד, אם יש אנשים, יש זוגות שנגיד מאיימים אחד על השני כל הזמן, אם ככה, אז אני אעזוב. אוקיי, אז גם את זה למשל. בוא נגיד, אני כבר לא יכול להיות כאן כרגע, אני מדברת רגעית, לא, אני לא יכול את כל המערכת. אני חייב לצאת עכשיו מהבית. אז זה בסדר שתצא מהבית, המחויבות שלך אולי להתקן, אולי, זה מה שהזוג מחליט. לאן הלכתי? מתי אני חוזר? יש כאן מחויבות לקשר. זה לא קשור גם לוויתור? זה מלא ויתורים. אבל זה ויתור לא במקום של... זה בעצם משהו בסיסי בזוגיות, זה הוויתור. זה ויתור כי זה הדדי, כי זה האיזונים ההדדיים. זה חייב להיות הדדי. חייב להיות הדדי. גם נדמה לפי מה שאמרת עכשיו? המחויבות היא הדדית. אם אני מרגיש, אם זוג מגיע אליי, ולא משנה עם איזה בעיות הם מגיעים, הדבר הבסיסי שאני אבדוק... הדדיות? זה את המחויבות. כמה אני מחויב לקשר, וכמה אני מרגיש שבין הזוג שלי מחויב לקשר. את מרגישה שאני מחויב לקשר? זה נורא מעניין מה שאת אומרת. אני רק רוצה להגיד שבעצם בדוגמה שאמרת, אם בן אדם מרגיש שהוא צריך לצאת מהבית, אז המחויבות היא לא להשאיר, אגב, זה נורא מזכיר לי פשוט גם חילופי שלטון, לא משנה, לא להשאיר מאחוריו, כאילו לא... פחדתי לא להיכנס לזה, אבל זה מאוד מזכיר כמה אני מחויב, נכון? בדיוק. מחויבים למדינה עכשיו, מחויבים אליי, אבל לא חושב... לא ניכנס לזה. אם אני עכשיו מתעצבנת ואני יוצאת מהבית, האם אני מייצרת עצבים בבית ואומרת, אז אני נמאס לי מכולכם ואני יוצאת מפה, או שאני אומרת, אני צריכה זמן לעצמי, אני כאילו לא מאשימה אחרים, אני כרגע בסערה, אני הולכת לעשות שעה להתאוורר וחוזרת, ולא משאירה את השאר במין הרס. אז אני מדברת על כל מיני מחויבות. מחויבות כאילו למרחב. אני מחויבת לתפקידים שלי בבית, כל אחד קיבל תפקידים באופן טבעי, ואני מחויבת, לא בא לי יותר ודי, ואם לא בא לי יותר אז בוא נדבר על זה, נכון? אז יש כל מיני מחויבות. תחשבו על זה, כל דבר זה מחויבות. אני מדמה את זה לכדורגל למשל, אוקיי? אני מחויב... כל כך לא סקסי, כל הזמן מחויבות כאילו. סקסי זה חשוב, אבל זה לא בבסיס של הפירמידה. זאת אומרת, הכי חשוב מחויבות, אני נדע מזה שזה לא סקסי. תגובתכם בבקשה. זה גם סקסי. אני חושב שדיברתי עם שרון לפני זה, אמרתי לה שזוגיות, כמו החיים, זה דבר דינמי. הזוגיות שלי עם חגית, כמו שהיא היום, היא לא כמו שהייתה לפני 16 שנה. אני יכול להגיד לכם, ואני רציני עכשיו, שלפני 16 שנה, עד השש שנים הראשונות של הזוגיות בינינו, היו שואלים אותי, מי זאת? אז הייתי אומר, אשתי. היא חברה שלך? לא, היא אשתי. מה, היא לא חברה שלך? לא, היא לא חברה שלי, היא אשתי. אבל עם השנים, משהו נבנה בקשר, והיום היא אשתי, והיא הבת זוג שלי, והיא חברה שלי, והיא השותפה שלי בחשבון בנק. זה החלק הקשה. זה חלק מעט קשה. לא, היא באה אליי לא מזמן, אומרת לי, מאמי, קיבלתי משכורת. אמרתי לה, תגידי בעבודה שיעבירו ישר הכל לשיין, כי גם ככה זה לא נשאר. עזבי אותך. אבל אמרה פה שרון המטפלת הזוגית לחשה פה, אני מקווה שהיא גם המאהבת. אבל זה הרבה פעמים,
אבל הרבה פעמים זה המחויבות למסגרת. כבסיס. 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 קחו למשל הבסיס של מחויבות כשאני שחקן כדורגל, אוקיי? אני מחויב לקבוצה, נכון? מחויב להביא את הבסט שלי. אני לא יכול להגיד, לא מסרו לי, אני לא משחק. בדיוק, נכון? אני לא אומר, הוא לא בסדר, הוא לא זה, למה אני לא בהפועל, למה אני במכבי? לא, אני קודם כל שם, אני מחויב להגיע כל פעם לאימונים, לא משנה מה מזג אוויר, אני על המגרש. זה דימוי מאוד שמתאים לגברים שלא כך מבינים את המסר. בואו נפתח את זה רגע. איפה את חושבת שאני מפשל ב... אוי, מאמי, יש לנו תוכנית, וזה אייטם אחד, זה תוכנית חבל. איזה יופי של פישלת, אתה עדיין יכול להיות מחויב. השאלה הזאת היא כבר מחויבת, להגיד, אני מבין שאני רוצה להיות מחויב לקשר, אם יש משהו, תני לי שיפור. בואי תתנו. עכשיו? אחד. אחד, לא לפתוח עכשיו את כל הפנקס ולהוציא את הכל. אני יודע שיש רשום הכל, אבל בואי אחד. אחד. איפה אתה חושב? אני חושב ש... לא, לא מתחמקת בכלל. אני חושב, מאיפה אתה יודע? לא, כי אתה יודע שהצופים אוהבים לשמוע שאני מבקרת אותך, אז בוא תגיד אתה, איפה אתה חושב שאני לא מספיק מחויבת לקשר? לאיפה לחיובי? איפה אתה מרגיש שהיא מחויבת לקשר? ואיפה את מרגישה שאתה מחויבת? אני סופר מחויבת. סופר מחויבת. לא משנה כמה אנחנו רבים, היא לא תלך. היא לא תלך מהבית. היא לא תגיד, אני הולך לזה. אבל יוצאים גם למחויבות הזו. והיא לא תשמוט אף פעם איזה תפקיד לוגיסטי. אז המחויבות זה הביטחון, נכון? נכון. אני יכול, אני אגיד. יש איזה קאץ', כי אני יכולה לספר לכם שעכשיו בדרך לפה הייתה לנו שיחה בבוקר, ואני אמרתי לו שאני חושב שהפספוס שלי בחיים זה שלי יש חלום לעזוב את הכל ולנסוע שנה למזרח עם הילדים ולטייל. אז הוא אמר לי, זה לא החלום שלי, וזה כנראה כבר לא יקרה, כי הילדה היא בגיל כזה, שכבר היינו צריכים לעשות את זה קודם, ואז הוא אמר לי, את יכולה... תיסי. לשנה? כן, אני רוצה לנסוע, אני אמנע ממנה. למה הוא אומר את זה? בגלל המחויבות, כי הוא יודע שאני לא אעשה את זה, הוא יודע שאני לא אעשה את זה. זה מעניין. אתה מודה בזה שאתה כאילו אומר לו שהיא יכולה בגלל שאתה יודע שהיא לא תעשה את זה? לא, אני לא יודע. הוא לא באמת מתכוון לזה שאני... אני בזוגיות שלנו, יש משהו שאני מאוד... אנשים לא מבינות גברים, כרגע הבנתי את זה. מה הבנת? כי אני מבין שבני אומר לך את זה, כי הוא אומר, את כל כך חשובה לי? כן. שאני מוכן לתת לך את החופש המוחלט. תודה. אבל האם הוא באמת... אז אני אגיד לך מה זה באמת, הוא אומר... אז אני אגיד לך מה אני שמעתי, זה... אז אני אגיד לך מה אני שמעתי, זה כל כך תיאורטי ולא יקרה שאני מוכן לתת לך את זה. חמיד, תנסי אותי. לא מבינות אותנו. אנחנו מבינות אותנו. לא מבינות אותנו, אתם ברור שאתם מבינות אחת השנייה. אבל חבל, פספסתם, כי ליאון רצה להודות במה. אני רציתי להודות בזה שיש רגעים שבהם אני אגיד אנחנו רבים, ואז אני כאילו אומר... אוקיי, ככה דיברת אליי לא יפה, אז אני עכשיו לא אעשה את מה שהתחייבנו, נגיד, שאני אקח את הבנות לבלט. תסתדרי. כאילו זה שלי, כאילו אני... איזה יופי של שיח, אז אתם אומרים למשל... זה יופי של שיח, תודה. יופי, מבחוץ זה יפה. מבחוץ זה נראה מצוין. את יודעת איזה מעצבן זה באותו רגע? אבל קחו את הדבר הזה, למשל, זוגות התחייבו לנישואים, נכון? באו לחופה, אבל אז יש כל מיני מחויבויות שקורות עם ההתפתחות. למשל, הם התחילו לריב וראו שהולכים לישון בריב וזה עושה להם רע, אז יכול להיות שזוג יחליט שלא הולכים לישון בריב. זאת החלטה של מחויבות. אצלנו אגב זה בלי לצאת בהצהרות, זה פשוט קורה ככה. ולכן אתם זוג טוב. ואף פעם לא הולכים לישון בריב. אתם זוג טוב. אנחנו... יש כאלה שכן יכול לישון בריב כהחלטה. ואז לא לדבר על זה יומיים כהחלטה. זאת אומרת, מחליטים איזושהי מסגרת מחויבות, ובתוך המסגרת זה... אין לו לדבר יומיים. אז המחקר הזה מצא שאין כלל מה זה זוג טוב, יש כלל של שני אנשים שמחויבים לאותם כללים. נכון. ולפעמים צריך להגיד, לקבוע את החוזה הזה שאומר מהי המחויבות שלנו, מה האחריות אחת לפה השני, קשה לעשות את זה לבד. אבל אני אחמיא לך ואני אגיד שאני באיזשהו שלב אמרתי לליון במסגרת הטיפול הזוגי, תקשיב, הדבר הזה שאתה כועס ואז אתה הולך ומשאיר אותי לבד עם הבנות ולא לוקח אותם לחוגים ולא עוזר בבית, זה לא רלוונטי. לשעה. זה שובר את הכלים, והוא הפנים את זה, ואתה כבר פחות עושה את זה. אוקיי, זה בעצם יצרו כל הזמן מחויבויות חדשות ואחריות, אחריות הדדית לקשר. הבנו את המסר, תודה רבה לכם. הצעת הזהב שלך מסיום? אני רק רוצה להגיד ש... אני דווקא רוצה לספר משהו, האמת. לא, מעבר למחויבות והכל, יש גם, אנחנו נמצאים בעידן שיש בו הרבה פיתויים, אגב, אפרופו מחויבות. תמיד היו. ויש, ואני לא מזמן, חגית, אני לא סיפרתי לך, אבל נפלתי, באמת, התכתבתי עם איזה מישהי באינסטגרם, ואז היא באה לי, אומרת לי, תקשיב, בני, אנחנו נתחיל את הבוקר במנטרי, ואז אנחנו נעלה למעלה, אתה תיקח איזה חדר במלון, ככה מגניב, נאכל צהריים ביחד, תביא יין טוב, תזמין לכל אחד מאיתנו עיסוי. עשיתי חשבון, זה יעלה לי איזה 5,500 שקל, אמרתי, עזוב, אני אשאר עם חגית. זה כמובן הייתה בדיחה. חגית תירס, אני מתרגילה לבדיחות כאלה. ויש הרבה סיבות אחרות להיות עם חגית. לא, לא, אבל אני רוצה להגיד שבאמת, אני גם, אגב, הנה, אני הולך להודות בזה פה בטלוויזיה, אני מרגיש לאחרונה, וזה לא מה שהיא לא יודעת, אני אפילו פיתחתי בה קצת תלות.
ועכשיו אני... קצת. באמת, קצת, כן. וזה משהו שאני... קשה, אני לא יכול בלעדיך. עם הווידוי הזה של בני ברוכים, בני תלוי באשתו. לא יכול בלעדיך. תודה רבה. אנחנו הרבה יותר תלויים ממה שנדמה לך. גם כשאני הולך החוצה, אני יושב מאחורי הדלת. אני לא יודע מה אני עושה עם עצמי. מה? מה זה בדיחה מוזרה? אני חושב באוטו, לא יודע לה, אני נוסע. תודה רבה, שרון וייספלד, מטפלת זוגית. תודה, בני וחגית. תודה רבה, לחגית ובני. תאמין לי, מאמי, תשמור טוב טוב על מה שיש לך. ואנחנו מיד נדבר עליך.